טוב, סיימנו פה טיפול קרקפת מאוד מתקדם לדניאל. דניאל הגיע אלינו עם בעיית הסבוריה, קסקסים, גירודים. ספר לנו קצת. טוב, אז לפני הטיפול אני סבלתי מהסבוריה, היה לי מלא קסקסים, גירד לי בראש בצורה מטורפת, באמת סבלתי ולא ידעתי מה לעשות. עד שראיתי את לידור ואמרתי, טוב, בוא ננסה. ואני חייב לומר שהטיפול עצמו, כבר מהטיפול הראשון, אני כבר הרגשתי הקלה מטורפת בראש, שלא הרגשתי מלא זמן ככה. ובכללי גם הליווי עצמו היה מצוין, הוא תמיד זמין 24/7 בטלפון, עונים לכל מה שצריך, אני ממליץ מאוד. דניאל, תודה רבה. אז בואו נראה את התוצאה של דניאל, את הקרקפת הנקייה. שימו לב איזה יופי. אין כבר לדניאל שום דבר לקרקפת. דניאל, אז בעצם מה היה לך לפני? כל האזור הזה היה מלא קסקסים? בלגן. כל היה בלגן. אז דניאל, אתה ממליץ? ממליץ ממש, שווה לכם. תודה דניאל.